שילוב, זה שילוב של אמנויות ריקוד, אמנויות לחימה ואמנויות ריפוי. זאת שיטה שהיא מאוד דינמית, נותנת אימון גופני מלא, והיא לוקחת את המכלול של האדם פנימה. אנחנו בניה משתמשות גם בתנועה החיננית והזורמת מעולם הריקוד. יש את ההפרדות גוף, שזה מהאומנויות הריקוד כמו ג'אז וריקודי בטן. יחד עם זה יש את התנועות המתפרצות והחדות, המודעות, הדיוק של אומנויות הלחימה, שזה הטקוונדו. היא אומרת שעל מנת שהגוף שלי יקבל את האימון הכולל, אני צריכה גם ליהנות מחוויה של זרימה, וגם ליהנות מחוויה של צעקה כזה. משהו מאוד מדויק וברור. אני צמחה בתחילת שנות ה-80, כשהמחול האירובי היה בשיאו, וההתייחסות אל הבן אדם היה... היה כזה כמו המכונה, המכונה של הגוף, no pain, no gain. אני התחילה לתת מענה לתפרים האלה שיש לנו בין הצד הרך שבאנו והצד המאוד קשה, בין הצד הנשי, הצד הגברי שלנו, לתת את החיבור הזה. והמוזיקה, הצלילים של הניה, החיבור של הכוריאוגרפיה עם המוזיקה, נותן מענה למקום הרגשי. שאנחנו אנשים חושבים שאנחנו תוך כדי תנועה רוצים גם לקבל גירוי מחשבתי ותפיסתי, והדימויים שיש בניה שמובילים אותנו כדי לחדד את התנועה, כדי להשרות עלינו השראה, כדי התנועה תתבצע ממקום שהוא גם חיבור של רגש, גם חיבור של מחשבה, חיבור של גוף. ומתוך השלישייה הזאת נוצר איזשהו מין צמח קטן חדש למקום שבו זה הביטוי האישי שלי. My spirit. כל אחת רוקדת את הגוף שלה, כל אדם מוצא את הביטוי האישי שלו, את מה שמניע אותו, וזה אף פעם לא זהה בין אנשים. אין את הנכון או הלא נכון. יש את מה נכון לי, מה מרגיש לי טוב בגוף. זה תמיד מתחיל במקום של ה-joy of movement, אנחנו קוראים לזה, החדווה שבתנועה, ההנאה, התענוג, להרגיש שאני בוחרת את התנועות שלי ושאין איזה אלמנט חיצוני שמכריח אותי, אלא זה בא מבפנים, עם החיבור עם המוזיקה, עם החיבור עם התנועות, ומשם זה פורח. עזבתי את העולם של האדריכלות שהייתי מאוד מושקעת בו. עסקתי באדריכלות, למדתי ועבדתי בזה 12 שנה. וזה 12 שנים של יום ולילה, זה לא כמה שעות ביום. הייתי כולי חייתי אדריכלות. וסגרתי את הדלת על האדריכלות ועברתי לעולם של הניה. ואנשים שואלים אותי אם אני מתגעגעת. ואני מרגישה שאני עדיין עוסקת באדריכלות. אותו עולם שהוא מאוד ויזואלי. זה עולם של בנייה. עכשיו הבנייה הפכה להיות יצירה שהיא פנימית. הויזואליות הפכה להיות ההשראה לתנועות. הרעיונות עדיין מגיעים באותה צורה כמו שהם הגיעו באדריכלות. רק שעכשיו הם מנחים את התנועה. מה שמחבר אותי לניה בצורה מאוד חזקה זה שזו הפעם הראשונה בחיים שלי שהרגשתי שייכת לקבוצה. Feel free to join us. Let your legs go up. כיוון שעזבתי את ישראל בגיל די צעיר, ועברתי לעולם שהיה לי מאוד מאוד זר מבחינה מנטלית, מבחינת שפה, מכל הבחינות. חורף הוא קיץ, קיץ הוא חורף, בלבלתי לגמרי לעבור לדרום אפריקה. ושנים חייתי בתור הזרה, בתור המישהו, האוטסיידר. ואז כשחזרתי לישראל כבר הייתי יותר מדי דרום אפריקאית בשביל להיקלט כאן חזרה.
אז גם פה לא הייתי שייכת. וכשנכנסתי לשיעור ניה הראשון שלי, הרגשתי קבלה. הרגשתי שאיך שאני, בדיוק איך שאני, איך זה טוב. וזאת הייתה תחושה מאוד עצמתית, ממש משנה חיים. האלמנט הזה של קהילה שקיים בניה, זה משהו שחיבר אותי מיידית לניה, וזה משהו שהוא גם מנחה אותי באיך שאני פועלת עם ניה קדימה. של האלמנט של לבנות קהילה ולבנות מקום שבו נשים יכולות להיות מי שהן כחלק מקבוצה.